מאוד. Das ist kaputt. Ja, ja. Wow. Reicht das von da vorne? Ja, cool. Ich bin schon nach vorne, oder? אני בודק. מה גילית? זה הכל פה חסום. חסום? תראה איזה מכוער זה. בסכנת מוות. מטריף אותי הדברים האלה. איזה כיף פה. האמת שעדיף שהוא יסביר פה, תשמע. נכון. אסור לו. בעדיף משהו בשמש. גבר, בוא תחזור. תראה בסלע, איזה יופי השכבות. יש שם מערת, אתה יורד 60 קומות למטה, יש שם עולמות אירועים וזה, אבל אתה יכול לחלק את הקיר, כמו לך פה, לחלק את הקיר. יש לך חדרים ומחצבות, רואים משהו? רואים שם משהו? טוב, אז זה לא התמוטט לנו היום? זה עלול להתמוטט. מה אתה נתמוטט? זה עלול להתמוטט. Thank you.
אתה שומע? שומעים, שומעים, שומעים. איפה שומע? Thank you.